מתנצלת מראש על הכתבה הבאה בפני כל מי שמנסה לשמור על הגזרה מבינינו. עמית קוטלר הקריב כמה קילוגרמים ויצא לטעום את 5 המנות המושחתות, הטעימות, וכן, אין מה לעשות, גם המשמינות ביותר בישראל. ערימות הבקר גרמו לנו להתגעגע אל השניצל של אמא. אז נסענו לראש העין דווקא לאבא. מה זה הסיפור של הפיתה המטוגנת? זה לא שניצל בפיתה, זה פיתה בשניצל. נכון מאוד. בפנים יש לך ממרח גואקמולי, סלט עגבניות שהוא סלסה בעצם. יש לך חזה עוף, קצת רטבים טעימים, דיוק של ירק עם המנה הרעיון הגדול הזה הוא של אחי הגדול, עידו. היה לו לפחות איזה 100 ניסיונות. בוא נגיד ששרפנו איזה 100 פיתות, בהתחלה זה היה נורא קשה, אחרי זה לא תפס הפירורי לחם. לאנשים זה היה בהתחלה מוזר או? זה היה בהתחלה קצת מוזר, ניגשו לזה, לא ידעו איך לגשת כל כך, אבל בסוף זה תפס. שניצל בפיתה בשניצל. בפיתה. כל הפרצוף אוכל. טוב, כבר חצות. והפעם ביקורת אוכל הרחוב שלנו עם המצאה שאולי באמת נגתה מאיזה מן של אמצע הלילה. אתה לא מבין איך המציאו את זה. הפעם שלחנו את שף פנדה לפיתה בצורת שניצל ששיגעה את הרשת. והיום הגענו לראש העין, העיר הכי אסלית בישראל. באנו לטעום את הסנדוויץ' של אבא, שזה פיתה שעשויה משניצל. אחד הדברים הכי מעניינים ששמעתי. בואו נראה לראות מה זה. שחר, הבאתי אותך פה לעידו. זה לראש העין, עיר האורות, לראש העין. לדבר הזה. תשכחו את כל מה שחשבתם על שניצל. בדוכן חדש, בראש העין, יש פיתה שניצל. כן, שמעתם נכון. פיתה שניצל. אני יודע שזה נראה לך כמו שניצל, אבל זה הפיתה. זה הפיתה, שמטוגנת בתוך הפירורי לחם. בדיוק. בעצם אנחנו התחלנו מהמנה הבייסיק וחשבנו איך אנחנו מביאים משהו שאין. כאילו התחלתם מזה הבגט עם השניצל הקלאסי. חלה, שניצל, מטבוחה מרוקאית, חצילים מטוגנים, ובעצם אמרנו אנחנו רוצים למשוך קהל חדש, להמציא פה משהו שיביא אנשים שלא היו באים לראש העין, עיר האורות. אז ככה יצא לנו לחשוב מה אנחנו עושים שעוד לא עשו, וחשבנו על פיתה מטוגנת. פיתה עצמה שמטוגנת כמו שניצל. בבלילה של השניצל? כן, אותו דבר, בבלילה של השניצל עם הפירורי לחם המוזבים, קצת סומסום, ובפנים אנחנו מכניסים את כל הטוב, וזה נותן קונוטציה כאילו אתה אוכל בעצם שניצל אחד גדול. מה אייל שני היה אומר על פיתה כזאת? פיתה אוהבת כל אוכל. עכשיו, זה כיס אידוי הכי מתחכם בעולם. אני כבר סקרן לשמוע מה הוא אומר, כי מבחינתו הוא אמר שקודש הקודשים זה הפיתה שניצל של הישראלים. נכון. אבל פה עשינו את זה הפוך. מה סבתא שלך הייתה אומרת על זה? סבתא שלי מתהפכת בקברה על השניצל הזה, אבל אני אגיד לך מה, הסוד פה, האם הוא הצליח להרטיב לנו מספיק את השניצל בפנים, ברגע שהוא מטוגן, כדי שהכל יתחבר לך בסוף מה, במה עושה השניצל? במה עושה הפיתה שניצל? זה סנדוויץ'. הסנדוויץ' עוסק תמיד באיזון טעמים. פסח נגמר גם המצות, וזה הזמן לחזור לחמץ ולטעום את אחת המנות הכי מוזרות שנתקלנו בהן. פיתה שניצל. פיתה שניצל זה פיתה מטוגנת בפירורי לחם, שאותה אנחנו מורידים לשמן עמוק. בתוך הפיתה אנחנו שמים מיונז, ממרח גואקמולי, סלט עגבניות מפולפלות, חזה עוף, קצת היו לישום וקישוט של ירק מלמעלה, ויש לך פיתה שהיא בעצם כמו שניצל. העוף שבתוך הפיתה הוא לא מטוגן, הוא ממש החזה עוף עצמו, לפני הפירורי לחם, כי את הפירורי לחם שמנו כבר בתוך הפיתה. כמה פיתות בעצם הרסתם עד שהגעתם לפיתה המושלמת? באמת הרסנו הרבה פיתות, כי הפיתה עצמה לא יכולה להיות יותר 20 שניות בשמן, וכל פעם כמו קרש, ממש אי אפשר לאכול. הרסנו לפחות איזה 100 פיצות בדרך. תגיד, פיתה מטוגנת זה לא מתכון לצרבת? אצלנו אין מתכון לצרבת, אצלנו יש מתכון להשמין ושיהיה טעים. אייל שני אמר לא מזמן ששניצל ופיתה זה הקודש קודשים של הישראלים. מה שאתה עושה פה זה לא חילול הקודש? שבוא איתם את זה, זה קודש חדש. אנחנו שומרים על הקודש, רק משדרגים אותו טיפה. לא רק המנה מפתיעה, אלא גם המקום שבו היא נולדה, ראש העין. כן, ראש העין. הלוקיישן הזה לא מנע מהפיתה שניצל לעשות באז ברשת ולמשוך לכאן בתקופה האחרונה לקוחות רעבים מכל הארץ. אתם אולי זוכרים אותי מהעונה השלישית של אקס פקטור, שם הגעתי לגמר. אז
לפני שהתחלתי למכור אוכל, הייתי מתעסק באמת במוזיקה, והייתי מוציא שירים והופעות. הקורונה הגיעה ושינתה את הכל. והיום אנחנו פה, במקום הזה. יש לנו אבא, שלי ולאחים שלי שעובדים איתי פה, שנורא אוהב את המטבח. אנחנו באים לעשות את הטעמים שטעמנו בבית מאבא. אנחנו התחלנו להתעסקנו בחלות, עם מטבוחה מרוקאית, חצילים מטוגנים, שניצלים, רטבים שלנו שאנחנו המצאנו, ומשם אמרנו, טוב, בוא נחשוב על עוד מנות מגניבות, צריכים למשוך עוד קהל. ושם בא לנו הפיתה שניצל. וזה התחיל להתגלגל ברשתות. אנשים מכל הארץ באים אלינו לאכול פה, מבאר שבע, מתל אביב, מהוד השרון. ממגדל העמק הגיעו השבוע לאכול פה. האמת שהפרסום הזה תפס אותנו לא כל כך ערוכים. אנחנו כבר לא מצליחים לענות לטלפונים, לקוחות כועסים עלינו, אבל אנחנו משתדלים. יאללה, הגענו למאני טיים, אני נותנת ביס. וואי, מתרגשת, ממש. מעניין. המרקם קצת מבלבל. כי את נותנת ביס, ואז את לא יודעת אם נגסת בשניצל או בפיתה שניצל. אבל תכף ננסה לפצח. וואו. החזה עוף הוא רך ונעים. יש פה ביס בהחלט מעניין. ואני אפילו עוד לא הגעתי לגואקמולי שמתרוצץ פה בפנים. אסטרטגיית האכילה של הדבר הזה צריכה להיות מאוד ברורה. אתם חייבים להחזיק את הפיתה בתוך נייר, ועדיף נייר סופג. ואז להתחיל מצד לצד, מביס לביס. מי שמצפה שכשהוא נותן ביס, להרגיש שזה משהו כזה קריספי, שנשבר לו בפה, זה לא המצב. הפיתה עדיין שומרת על הרכות שלה, גם אחרי הטיגון. נראה לי עלו פה על משהו. לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי.